אני גונקל! בתוך תוכי אני רק גונקל. גונקלון! לא, אתה לא גונקל, אתה פופוך. פופוך, רציתי להגיד. פופוך! מציאה גדולה, באמת, ברירה גדולה מציבים לפניך החיים. או שאתה גונקל, או שאתה פופוך. מציאה גדולה מאוד. אתה יונה פופוך, ויש לך לביבה פופוך. נו, עוד מציאה. אוקיי. וההופעה הקצרה של גונקל באישון לילה מפריחה פתאום אהבה שקמלה. בין יונה ללביבה. לא, שום אהבה אין פה. יש לך פה רק את הפחד להיות לבד בלילה. לא אריב איתך. וגם זה רק לחצי שעה. על מילים, יאללה. וגם זה רק לחצי שעה. חצי שעה ועוד חצי שעה. החיים בנויים מחצי שעות. לא, אבל אני רציתי משהו נוסף. הנה אני כולי. זה כל מה שיש בי. אני קיוויתי למשהו נוסף. טוב, אין משהו נוסף. יחד נסתכן, יונה. יחד נעבור את החיים האלה, עד תומם, בלי משהו נוסף. כן, ספר החיים למעשה נשלם. מלבד שורה ריקה לתאריך הגמר. לא קל להתרגל למחשבה, אבל עליי לשנן זאת היטב. לא יהיה עוד משהו נוסף. משהו נוסף כבר לא יהיה. תחילה אכלתי עוף אצל אמי, אחר כך עוף אצל אשתי, עוד כמה מנות עוף בבית החולים, ואז לשכב דומם, לנוח. סוף סוף, בלי עוף. אלה תולדות יונה פופוך. מה את עושה? מה את עושה? הרופאים ממליצים לרקוד. נו, את אומרת ועושה דברים מטומטמים בטבעיות כזאת, כמו פיהוק של חתולה שמנה בשמש. ומה שהכי נורא הוא שאת גם צודקת בשטויות שלך. הרופאים ממליצים לרקוד, החיים בנויים מחצאי שעות. הכל נכון כל כך שבא להקיא. אני פוחד למות, לביבה, אני פוחד. גונקל ימות, אמות גם אני. אשכב לבד בחושר, אוי, גונקל. כל המתים נעשים גונקלים. מי ימלא אצלך את הפיג'מה הירוקה שלי שהשיר אחריי? איש לא ימלא אותה, יונה. הפיג'מה הירוקה תישאר ריקה. ויש לך עוד משהו שאין לגונקל. אם תמות, אזכור אותך. הנה, הבט לי בעיניים. תמונתך נתונה בתוכי למשמרת. אני אזכור אותך. כן? חרתי אותי בזיכרונך, לביבה. אני פוחד להיעלם. הנה, אני חורטת. כל תו ותו אני חורטת. ולא הייתי טיפוס קצת מחוק שנעלם בלי לשיר עקבות? חס וחלילה, הטבעת חותם בעולם. הטבעת! אוי, על הקמטים את יכולה לוותר בתמונה. הקמטים לא מפריעים. את התחתנת עם גבר צעיר שפניו חלקות. הקמטים לא נכללו בהתחייבות שלך. הכל קיבלתי, את הכל. התחייבתי לכל. הכל היה שלי. היינו יחד, אני אזכור הכל. חרוט אותי בזיכרונך, יונה. כן, כבר חרוט. לא רק הישבן. כן. לא רק את הישבן. לא, גם מבט העיניים המסור, המפויס שלך. לא אשכח אותך, לביבה. נגעת לליבי. נגעת לעצם לב ליבי. את, חייך, טרחנותך, מסירותך שאין לה גבול. עבודת הפרך של חייך אשר עבדת את מפעלנו הכושל. כמה פשוט, לביבה. לקחת את חייך כמו שלוקחים מברשת שיניים ושיקעת אותם בכוס אחת איתי. לא אשכח אותך, לביבה. הנה, מחליפים תמונות אחרונות וטומנים עמוק בפנים כמו לפני פרידה ממושכת. אולי אינשאללה לתמיד. מחמם לי מקום לצדך לאחר המוות, אם תרד לפניי. אוח, לביבה, את עם השליחויות שלך תמיד. אולי גם להוריד איתי את הזבל בירידה לבור. כתוב פה שהוא משכיב אותה למיטה ומנסה לבעול אותה. לא, אנחנו לא נעשה את זה. אבל נורא רציתי. לא. בוא, יונה, בוא, אהוב שלי. הרבה לילות אני כבר מחכה לזה. בוא, יונה, בוא. לא, שתקי, שקט. אולי אתה... נו, תשתקי! אם לא הולך לא נורא. עזוב, תישן טוב, תירגע, נמשיך מחר. תשתקי, אמרתי, מחר, שנינו מזדקנים מיום ליום. רק אל תתחיל שוב, תירגע, תכין כוס תה. אוח, הפתרון הנצחי, כוס התה שלך. לכי תטביעי את עצמך בתה. לא זקוק לרחמים שלך, תשמרי אותם לעצמך. מה עשיתי?
החלפנו כמה מילים יפות רגשניות, ושוב אני מוצא את עצמי שוכב באותו הקבר עם אותו הפגר. זה הכוח שלהן, להמיס ולטשטש הכל בדסה של דמעות ותה ואיסורי מצפון, אבל את העיקר לא פתרתי, לא. מה עושים עם החיים האלה הלאה? איך לנשום? באיזה מיטה להניח סוף סוף את שק העצמות שלי? של פופוך או של גונקל, או שיש עוד מיטות אחרות מלבדן? התחלת מתרבות ואומנות. סיימת במיטות? לא, אל תשלי את עצמך. מה שנופל איתך קופץ בחוץ כמו יגואר צעיר. אני לא חסר לי. יש בעולם נשים בודדות כמו זבל. לך אליהם אל הזבל. אני אלך. כבר רציתי ללכת, אבל את בכית כמו תנין יאור, ואני ריחמתי עלייך. ומה יצא לי מזה? אני הפסדתי. תודה רבה. ולאוטובוס.